שלום וברכה לכולם. אני רוצה להשמיע לכם קטע קטן מהמסר האחרון של דניאל, האוטיסט, בעניין האם העולם שטוח או ככדור. זה רק חלק מהמסר, ונקווה שזה יעזור לכל אלו ששלחו לנו שאלות ופניות בנושא הזה, בנושא של אם העולם שטוח או ככדור. והנה הקטע מתוך המסר האחרון של דניאל. ובכן, עכשיו נעבור לחלק של השאלות. והשאלה הראשונה שנדבר על זה בעניין העולם שטוח או ככדור. דניאל נשאל, מה דעתך על הטענה שכדור הארץ שטוח? מה דעתך על מה שאומרים שכדור הארץ שטוח? תשובה, דניאל ענה, שטויות. זה מה שהוא אומר, שטויות. ואני רוצה להוסיף כמה דברים בעניין הזה. המון אנשים מאוד סקרנים לדעת, ושולחים לנו לפעמים כל מיני דברים וראיות, ומנסים לשכנע אותנו שהעולם הוא שטוח. באמת, מה זה משנה אם הוא עגול או שטוח? אנחנו צריכים לעבוד את השם יתברך. אנחנו צריכים יותר לדבר על למה אנשים לא שומרים שבת, ולנסות לשכנע אנשים יותר לשמור שבת, מאשר לחשוב על אם העולם הוא עגול או שטוח. אבל בכל מקרה, אנשים חושבים שהם מבינים איך השם ברא את העולם. אבל אי אפשר להבין איך השם ברא את העולם. ואני כן מסכימה. אני מסכימה שזה נראה הגיוני שזה כביכול שטוח. למשל, אם אדם לוקח כוס וממלא את הכוס הזאת במים, והוא הופך את המים, הם ישפכו על הרצפה. אז איך ייתכן שאם כדור הארץ הוא עגול כמו כדור, שאנשים וחפצים, ואפילו המים בים ובנהרות לא נופלים? הרי אם ניקח כוס ונהפוך אותה היא תיפול, המים ייפלו. אז איך ייתכן שאם באמת הארץ היא ככדור, אנשים לא נופלים וחפצים לא נופלים? נכון, זה נשמע הגיוני שזה יהיה שטוח, כי לפי השכל זה נשמע שהכל ייפול, נכון? ולעניות דעתי, אני גם אענה על זה. קודם כל, אנחנו לא הולכים לפי מה שאנחנו חושבים, אפילו שזה נראה לנו הגיוני. אנחנו לא הולכים לפי השכל שלנו. וגם אנחנו לא הולכים לפי בשר ודם, ולא לפי נאסא, ולא לפי שום אדם או גוף אחר. כי אין לנו את השכל להבין את בורא עולם. כי אנחנו נבראים, והוא הבורא. מישהו יכול להבין מה זה שמש? איזה אור חזק זה השמש? ואיך השמש מאיר בכל העולם בבת אחת? אי אפשר. מישהו יכול להבין מה זה הירח? ואיך השם הקטין את הירח? מה זה בכלל המושג להקטין? הרי השם שם את הירח ואת השמש ואת הכוכבים למעלה ברקיע, נכון? אז למה הם לא נופלים? לפי ההיגיון, איך השמש לא נופלת? מה מחזיק אותה? שנאמר, ויתן אותם השם ברקיע השמיים להאיר על הארץ. הוא שם אותם, הוא תלה אותם ברקיע של השמיים להאיר על הארץ. אז איך הם לא נופלים? מה עם הכוכבים? למה הם לא נופלים? אותו דבר עם כדור הארץ. אלו מושגים שהשכל שלנו לא מבין. אין לנו את ההבנה בדברי הבורא. מישהו יכול להבין איפה נמצא גן עדן, איפה נמצא גיהנום, מה זה בכלל גן עדן וגיהנום, באיזה מקום הם נמצאים, ועוד מלא דברים שאנחנו לא מבינים. לא, אנחנו לא מבינים. ויש עוד מלא דברים שאנחנו לא מבינים. למשל, מישהו יכול להבין מדוע השם ציווה שצריך לנענע לולב ואתרוג וכדומה, סתם ככה להחזיק אותם ולנענע? לא. אנחנו לא מבינים. מי אנחנו? כי אין לנו את היכולת ואת השכל להבין כלום בעניין מה שבורא עולם ברא. כי אנחנו הנבראים והוא הבורא. כמו שהשמש לא נופלת, וכמו שהכוכבים לא נופלים, וכמו שמלא דברים לא נופלים עלינו מהשמיים. אותו דבר עם כדור הארץ. מי מחזיק אותם? בורא עולם. איך? אין לנו את השכל להבין. אין לנו את השכל להבין את הדברים האלה. זה לא נשמע לנו הגיוני. נכון, אני מסכימה. אבל אנחנו לא בורא עולם. אין לנו את השכל להבין את הדברים האלו. ולכן דניאל הוא אוטיסט, והוא מקבל מסרים משמיים, ואנחנו הולכים לפי בורא עולם. ואם דניאל קיבל תשובה שזה לא שטוח, אז זה התשובה. למה ואיך? אין לי מושג. וזה
נדע רק שנגיע למעלה ונוכל לשאול את השם יתברך. אבל השם הוא המקור הטוב ביותר ולא בשר ודם. אנחנו לא מחפשים יותר מקורות, וכך אמר דניאל. שוב, לאף אחד אין את השכל ואת היכולת להבין איך נברא העולם ואיך השם עשה דברים ועושה דברים. רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, שהיה כמו מלאך, דיבר על זה במילים ברורות ופשוטות בספר הזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי זה לא היה אדם רגיל, זה היה אדם שחי במערה 13 שנים, ורוב הזמן נשמתו הייתה מהלכת בעולמות העליונים, ונכנסת לכל מיני היכלות של העולם העליון. אתם חושבים שהשם היה נותן לו לומר כזה דבר, כמו שהארץ היא ככדור, אם זה לא היה נכון? אתם חושבים שהשם היה נותן לו לכתוב כזה דבר בספר הזוהר הקדוש, אם זה לא היה נכון? אתם יודעים איזה עונש זה, שלא נדע לכתוב דבר שקר בזוהר הקדוש? ורבי שמעון מייצג את הזוהר הקדוש, והוא אמר דברים ברור. למשל, הוא אמר בזוהר, בפרשת בראשית ט"ו. מובא, אמר רבי יוסי, כבר למדנו מראשי הישיבה שהעולם עגול ככדור. העולם עגול ככדור. ובפרשת ויקרא דף י' כתוב שכל היישוב, זאת אומרת כל העולם והאנושות, מתגלגל בעיגול ככדור. חלקם מתגוררים למטה, בתחתית הכדור, וחלקם למעלה. כל העולם מתגלגל בעיגול ככדור. בכל מקרה, שוב, אין לנו את ההבנה ואת השכל להבין מה ואיך ברא השם את העולם. וכל אחד זכותו לחשוב מה שהוא רוצה. אנחנו לא באים לשכנע אף אחד, אבל אנא לא לשאול אותנו על זה שוב, כי הבאנו לכם את התשובה מה שדניאל האוטיסט אמר.